אנחנו משתתפים והיום אנחנו הולכים לעשות קרב חרבות. כמו שאתם רואים. let's go חברים. קרב חרבות. אנחנו נבוא פה לקרב. אנחנו נעשה פוסטקי. כמו שאתם רואים זה אח שלי. המשוגע. שזה לעלות תוכן. זה החרבות. אנחנו הולכים להשתמש. כמו שאתם יודעים אנחנו בטוחים. הולכים לעשות פה את הקרב חרבות. אוקיי. החוקים של קרב חרבות זה, אתם רואים עכשיו למשל, הוא עם חרב, לא בדיוק חרב, זה מתנפח כזה. כל הקטע שלו זה להפיל אותי על זה. יש לי, בכל משחק יש לי מישהו 3 לבבות. אם הוא מפיל אותי ירד לי, ואם ירד לכל 3 לבבות, נכון. נכון. אז אתם מוכנים? יאללה. אוקיי, אז... טוב חברים, מצאנו מקום, ורגע. ויואו, תגיד לי שניהם רואים אותי פה. רואים אותך פרפקט. פה. פרפקט. פה. פרפקט. פה. פרפקט. איך הרבות וסדור. אוקיי. אנחנו סיבוב ראשון. ביי. חילי.